שלום לכולם, שמי קרן יעקב, ברוכים הבאים אליי לשיעור תנ"ך, שמואל א', פרק כ'. אנחנו נמשיך לראות את כל הסיפור בין דוד לשאול, את המרדפים, את ההסתתרות, את כל המתח. בואו תצטרפו אליי לפרק נוסף, מרתק, לא פחות מקודמו. מה נלמד היום? בואו נראה. הפרק הפותח שלנו, שמואל א', פרק כ', הוא בפסוק הראשון שלו יוצר בעין קשר ישיר בין פרק י"ט הקודם שלמדנו ביחד. יש איזשהו סוג של קשר ישיר, אבל חוקרים רבים שחוקרים את התנ"ך טוענים שהפרק הזה היה צריך להיות ממוקם לפני פרק י"ט בכלל. לטענתם, מדובר כאן באיזושהי טעות בעריכה. בפרק י"ט ברח דוד בסיועה של מיכל והגיע לרמה אל שמואל הנביא, עירו של שמואל הנביא. בפרק כ', כאילו האירוע הזה לא היה, הסופר המקראי לגמרי מתעלם ממנו. הסיפור בעצם נפתח כשדוד בתוך בית שאול, הוא שם. מיכל היא שעוזרת לדוד בעלה לברוח בפרק י"ט, ובפרק כ' נפגוש את יונתן שעוזר לדוד לברוח. למה כדאי לשים לב בתוך הפרק הזה? ליורש העצר, יונתן בן שאול, או יונתן, הדמות הראשית בפרק. בפרק הזה אנחנו נשים לב עוד פעם לגישה של הסופר המקראי בשם של יונתן. יונתן, כשיופיע אמהות ה', רוח אדוני איתו, והוא עוזר לדוד, כי נפש יונתן נקשרה בנפש דוד. וכששאול ידבר עם יונתן, ישמיט הסופר המקראי את ה', ויראה שאדוני לא איתו שם עם שאול. שמו של בן שאול שמופיע פעם כך ופעם כך. מפרק י"ח אמרנו, מתחיל הסופר המקראי להשתמש בשתי צורות כינוי לבן של שאול, יהונתן ויונתן. יהונתן, שמופיע כמובן גם בכתיב השני שראינו, הוא דמות מקראית שמופיעה בספר שמואל. הוא יורש העצר, הוא גם מפקד וגיבור צבאי, בנו של שאול המלך, שהיה מתאים וראוי לא פחות מדוד לתפקיד. למרות היותו בן המלך והיורש הראוי והיורש הטבעי, הוא היה ידיד נפש של דוד, שהיה יריבו של אבא שלו, שאול. ולמורת רוחו של שאול, וויתר על המלכות למען דוד וקראת איתו ברית. בסיפורים שונים בספר שמואל, יש אומץ לב רב מאוד של יהונתן, שיוצא לקרב בגבורה גדולה ולא מאוסס לחלוק על אביו כמה פעמים, זאת אומרת לעמוד מנגד ולהגיד לו, אבא אתה לא צודק. וגם להגיע למצב שאבא שלו ינזוף בו ויקלל אותו. אנחנו נגיע לזה. משמעות השם יהונתן היא יהו נתן, כלומר אדוני נתן. כדרכם של שמות מקראיים רבים, המשלבים בתוכן את שם אדוני. שמו של יונתן משתנה לאורך הסיפור מיונתן ליהונתן. תחילה שימוש באמצעי זה התחיל בשמואל א' פרק י"ח. והיא ככלות לדבר אל שאול, ונפש יהונתן נקשרה בנפש דוד, ויהווהו יהונתן כנפשו. מרגע זה שנפש דוד נקשרה בנפש יהונתן, נוספה ה'. הפרשן רד"ק טוען, פרשן רד"ק הוא פרשן מסורתי שפרש את המקרא, הוא אמר שבכל הפעמים שמופיע השם יהונתן אמהות ה', הן לאחר הפגישות שהיו בין יהונתן לדוד. הוספת האות ה' לשמם של אנשים היה מאורע החוזר על עצמו במספר מקומות בתנ"ך,
כמו בשינוי שם, כמו שראינו אצל אברהם אבינו. מאברהם לאברהם, או לשרה אימנו, משרי לשרה. אך מה שמיוחד אצל יהונתן, הוא ששמו משתנה וחוזר אחורה. שכן במקרים האלה מדובר על יהונתן בהקשר של אדוני והרוחניות שנוחתת בו. או שאדוני אימו ועוזר לו, אז נוספה ההי בעצם. אבל במקרים שלא נמצא איתו אדוני או אדוני לא עוזר לו, הסופר המקראי ישמיט את האות ה. הרב בן אילאו מאיר ומוסיף לנו שבאמצעות האות ה, בשמו של יהונתן, ניתן להבחין את הבחירה שלו בנאמנות שלו, למי הוא נאמן. בכל פעם שיעזור לדוד, יהיה נאמן לבית דוד, יקרא לו הסופר המקראי יהונתן. ובכל פעם שיגלה דאגה ונאמנות לאביו, יופיע שמו יונתן. ככל שנתקדם עם הפרקים ועד למותו של יונתן, מותו הטרגי והכואב, לאט לאט הסופר המקראי יעלים את שמו ללא ההי, ואנחנו נדע שליבו, מחשבותיו ונאמנותו תהיה לבית דוד. מה הרעיון המרכזי של הפרק? הפרק שלנו אמנם עוסק בעזרה של דוד, איך הוא בורח, איך הוא נמלט, איך שאול מחפש אותו, אבל הרעיון המרכזי הגדול היא הפרידה העצובה, הסופית, בין דוד ויונתן. בסוף הפרק הזה הם ייפרדו, ולעולם יותר לא ייפגשו. אבל נאמנותם זה לזה, והקשר והברית שהם קרתו ביניהם, תשמר תמיד. בואו נתחיל. דוד חושש לחייו. פסוקים א' עד י'. אמרנו שהפרק הקודם הסתיים בתהליך הנבואי הגדול שנערך בניות ברמה אצל שמואל הנביא, שמצאנו שם גם את שאול המלך בשפל מדרגתו, מושפל, עירום, ונמצא בנבואה בעצמו. יורד מכס המלכות עם רמז מקדים שהעובדה שהוא הוריד את בגדי המלכות, כך תלקח ממנו גם המלוכה. ויברח דוד מניות ברמה, דוד בורח משם. ויבוא ויומר לפני יהונתן. מה עשיתי? מה עוני? ומה חטאתי לפני אביך כי מבקש את נפשי? אנחנו רואים שדוד פתאום, באופן מפתיע, נמצא בארמון המלך. כמו שאמרתי, שרק הפסוק הראשון יוצר איזשהו קשר בין הפרק הקודם, וכל הפרק נראה כאילו הוא אמור היה להיות מבחינת העריכה לפני הפרק הקודם שלמדנו. ואנחנו רואים פה שדוד ממש בכאב לב שואל את יהונתן בן שאול, מה אני עשיתי? מה הדבר הרע שאני עשיתי שאבא שלך מבקש להרוג אותי? ויומר לו, חלילה, לא תמות, הנה. לא יעשה אבי דבר גדול או דבר קטן, ולא יגלה את אוזני. ומדי הוא יסתיר אבי ממני את הדבר הזה? אין זאת. יהונתן מנסה להרגיע את דוד ואומר לו, תראה, אבא שלי כבר אמר לי פעם שהוא רוצה אותך. אין סיכוי עד עכשיו שהוא ינסה לחפש אותך בלי לדבר איתי, בלי לספר לי. אין דבר כזה, אני הבן שלו, אני הנסיך, אני יורש העצר. תרגע. וישבע עוד דוד, ויאמר, ידו ידע אביך, כי מצאתי חן בעיניך. דוד אומר ליונתן, אבא שלך מבין ויודע שיש בינינו קשר מיוחד, ושאנחנו נאמנים אחד לשני. ויאמר, אל ידע זאת יונתן פן יעצב, ואולם חי אדוני וחי נפשך, כי פשע ביני ובין המוות. ויאמר יהונתן אל דוד, מה תאמר נפשך ועשה לך? יהונתן מנסה להרגיע את דוד ואומר, מה שתגיד לי אני אעשה. רק אל תלחץ, אני איתך. הנאמנות שלי היא אליך. בפסוקים האלה ראינו שדוד חושש לחייו, ופונה ליהונתן.
בשאלה תמימה, מדוע אביך רוצה להרוג אותי? יהונתן בטוח שאבא שלו המלך שאול לא רוצה להרע לדוד, לא רוצה להרוג אותו. יותר מזה, הוא בטוח שכל צעד שאבא שלו יעשה, הוא ישתף אותו, כמו בפרק הקודם. יהונתן אומר לדוד, אני אעשה כל מה שתבקש. הנאמנות של יהונתן היא לדוד. נזכור שכל הסובבים את שאול בטוחים שרגעיו הקשים של שאול נתונים לרוח רעה. כל עוד הרוח רעה לא נחה עליו, כולם בטוחים ששאול בסדר. כשרוח רעה תוקפת אותו, הוא מגיב בצורה קשה. כלומר, כל בני הבית, כולל יהונתן, כולל מיכל, כולל העבדים, ובטח כולל העם האמינים, שלשאול יש איזושהי מחלת נפש, איזושהי התרופפות נפשית שבאה והולכת. היא לא מצב קבוע, אלא מצב משתנה. זה נזכור את זה כאירוע. בואו נזכור שאנחנו, זאת המחשבה שמתקיימת. אנחנו נראה בפרק האם היא מתקיימת או לא מתקיימת כרגע. האם זה מצב סטטי או שאול רודף את דוד גם כשהוא צלול לגמרי ומודע לגמרי למעשיו. בפסוקים ה' עד י' דוד ממשיך לפחד. הוא עדיין חושש מאוד לחייו. ואומר דוד אל יהונתן, הנה חודש מחר, ואנוכי ישוב אשב עם המלך לאכול. אני מזכירה לכם שמדי פעם התנ"ך מאיר בפנינו מנהגים קדומים, מסקרנים ויפים שהיו בעולם הקדום. והנה לדוגמה אחד מהם, כל ראש חודש נהגו לחגוג, זה היה יום חג. בראש חודש נהגו לעשות סעודה משפחתית גדולה. בפסוק הזה אומר דוד אל יהונתן, מחר ראש חודש, מחר זה הסעודה המשפחתית, ואני אמור לשבת עם המלך לאכול. לא לשכוח שדוד נשוי למיכל, בת שאול, והוא יושב בשולחן המלך בחגים, בשבתות ובראש חודש. ושילחתני ונסתרתי בשדה עד הערב השלישית. יהונתן ודוד מתכננים תכנון. הוא אומר לו, תראה, אני מחר אמור לשבת איתכם בסעודה. מחר זה ראש חודש, אבל אני אלך ואסתתר בשדה. שלושה ימים. אם פקוד יפקדני אביך, אם אבא שלך יחפש אותי, ואמרת, נשאל ממני דוד לרוץ לבית לחם עירו. תגיד לו שאתה אישרת לי לעשות את הסעודה הזאת עם המשפחה שלי הפרטית האישית בבית לחם. כי זבח הימים שם לכל המשפחה. אנחנו גם רואים שבמנהגים מסוימים מקובל לתת קדימות למשפחה הגרעינית שלך. כלומר, כאן דוד משתמש בתירוץ הסעודה לברוח ולהסתתר, הוא משתמש גם בהסתתרות בבית לחם. שמה גם המשפחה שלו חוגגת את ראש חודש. ואם כה יאמר טוב שלום לעבדך, ואם חרו יחרא לא ידע, כי קלטה הרעה מאמו. אם הוא יגיד בסדר ולא יגיב, אנחנו נדע שאני במצב טוב. אני נמצא בהגנה. ועשית חסד עם עבדך, כי בברית אדוני הבאת את עבדך עמך. אתה צריך גם להגיד לי. ואם יש בי אבון המיתני אתה, ועד אביך למה זה תביאני? ויאמר יהונתן, חלילה לך, כי אם ידו ידע כי קלטה הרעה מן אבי לבוא עליך, ולא אותה אגיד לך. ויאמר דוד אל יהונתן, מי יגיד לי? או מה יענה אביך קשה. יהונתן מסכים ללכת עם התרגיל של דוד ואומר לו, אני אגיד לך הכל, אם הוא רוצה להרוג אותך או אם הוא לא רוצה להרוג אותך. אני מקבל את התרגיל שאתה מכין. דוד מנסה לשכנע את יהונתן ששאול רוצה להרוג אותו. ושיהונתן מאוד מתקשה לקבל את העובדה שאבא שלו רוצה להרוג את דוד.
בסצנה הזו אנו לומדים על האירוע שהנהוג בעולם הקדום, סעודת ראש חודש, מדובר בחג של ממש שנעלם מן העולם. תחשבו לעצמכם שהיום היינו צריכים לחגוג עוד 12 ימים בשנה. דוד טוען בפני יונתן ששאול אביו רוצה להרוג אותו ומציע מבחן. דוד יעדר מסעודת החג בתירוץ שהוא סועד את החגיגה עם משפחתו הגרעינית, ויונתן יבדוק תגובת שאול. אתה תבדוק אם שלום לעבדך או אם חרה יחרה לו, כי קלטה הרעה. יהונתן מתחייב בפני דוד לשמור לו אמונים ולידע אותו ולשמור עליו. ויאמר יהונתן, חלילה לך, כי אם ידו עדע, כי קלטה הרעה מאם אבי לבוא עליך ולא אותה, אגיד לך, בשני המקרים, אני נאמן לך. סימני החיצים. עכשיו מתכננים ביניהם יהונתן ודוד, איך יסמן יהונתן לדוד בשדה, שאם הוא בטוב או אם הוא ברע. בואו תראו את הרעיון שמעלה יהונתן בפני דוד, והאם הוא יעמוד במבחן המעשה. הפסוקים י' א' י' ג' מסמנים לנו וקוראים להם סימני החיצים. אנחנו רק נזמן ונגיד שיונתן כתפקידו כלוחם, פעם בית המלוכה היה משתתף במלחמות, הוא היה איש חץ וקשת. נאמר עליו שהיה איש חץ וקשת מיומן מאוד ומאוד טוב. בואו נראה גם את נאמנותו עכשיו מרגע זה ועלה אל דוד באמצעות השם שדיברנו, וגם את סימני החיצים. ויאמר יהונתן אל דוד, לך ונצא השדה. ויצאו שניהם השדה. שדה, מקום מבודד, חשוך, שוב רוב האירועים האלה מתרחשים בלילה, ושמה רחוק מבית הארמון, הם מסמנים לעצמם ועושים שיחה ביניהם בלי שיראו אותם. ויאמר יהונתן אל דוד, אדוני אלוהי ישראל, כי אחקור את אבי כעת מחר השלישית. אני מחר הולך לעשות שיחה עם אבא שלי. והנה טוב אל דוד, ולא אז אשלח אליך. וגיליתי את אוזניך. בכל מקרה, אני אגיד לך הכל. כה יעשה אדוני ליהונתן, וכה יוסיף, כי יטב אל אבי את הרעה עליך. וגליתי את אוזניך. ושילחתיך, והלכת לשלום. ויהי אדוני עמך, כאשר היה עם אבי. ולא, אם עודני חי, ולא תעשה עמדי חסד אדוני ולא אמות, ולא תקרית את חסדך מאם ביתי עד עולם. כל עוד אני חי, אתה ואני נאמנים זה לזה. ואם אדוני ימית אותי, יבחר להרוג אותי, אומר יונתן לדוד, אתה תעשה חסד עם ביתי. יש לנו פה הסכם שקורטים יהונתן ודוד בהיותם בשדה מדברים. יהונתן יודע שדוד עומד להיות המלך הבא. הוא מבקש ממנו שישמור על משפחתו לעד. אנחנו נראה את זה בפרקים הבאים. ויקרות יהונתן עם בית דוד. שימו לב, הביטוי בית דוד מסמל את מושג המלוכה. כשאומרים בית לפני אחד השמות, אנחנו מדברים על מלוכה, משפחת המלוכה. בית שאול, משפחת מלוכת שאול. בית דוד, משפחת מלוכה דוד. וביקש אדוני מיד אויבי דוד. ויוסף יהונתן להשביע את דוד באהבתו אותו. כי אהבת נפשו אהבו. הם נשבעים אחד לשני מקרב אהבתם. הם אוהבים אהבת נפש אחד את השני. ויאמר לו יהונתן, מחר חודש, הוא נפקדת, כי יפקוד מושבך, מחר כמו שהחלטנו, אתה נעדר מסעודת ראש החודש. שלישת תרד מאוד, ובאת אל המקום, אשר נסתרת שם ביום המעשה. בערב הזה, שאתה נעדר מהסעודה, אתה מסתתר בשדה. וישבת אצל האבן האוזל, ואני,
שלושת החיצים צידה אורי. אני אראה שלושה חיצים. לשלח לי למטרה. והנה שלח את הנער. לך מצייך את החיצים. אני אשלח נער להביא את החיצים. אם אמור לנער, הנה החיצים ממך והנה, החיצים קרובים. כך נאו, ובוא כי שלום לך. אם החיצים הם קרובים, תדע שאתה יכול לחזור אלינו ולהתקרב אל המשפחה. זה הסימן הראשון. חץ קרוב, אתה נמצא בשלום. ואין דבר חי אדוני. ואם כה אמר לעולם, הנה החיצים ממך ועלה, לך כשלחך אדוני. והדבר אשר דיברנו אני ואתה, הנה אדוני בני ובנך עד עולם. אם החיצים רחוקים, והנער מתקשה להחזיר אותם, אתה תדע שכמו שהחץ רחוק, עליך לברוח רחוק רחוק ולהציל את נפשך. רק תזכור, יש בני ובנך שבועת אדוני, וקראתנו ברית לעולם. בואו נחזור על סימני החצים. מה נקבע בין דוד ליהונתן? אנחנו נחזור מיד אחרי ההפסקה ונראה מה קבעו ביניהם שני הגברים הצעירים האלה. מה דוד ויונתן קבעו כדי להציל את דוד. תחזרו אליי. הפסקה נעימה.
ברוכים הבאים אליי לשיעור תנ"ך, לשמואל א', פרק כ', לדרמה הגדולה, לסימני החצים. אני קרן יעקב, מורה לתנ"ך, איתכם, ממשיכה את הפרק המרתק הזה. עצרנו לראות מה הם סימני החצים שקבעו ביניהם יונתן ודוד, על מנת לדעת האם דוד בסכנה או לא בסכנה. בואו נראה ונחזור לבדוק מה אומר יונתן לדוד, מה הם סימני החצים. דוד מבקש מיונתן לשים לב לתגובות של אבא שלו, שאול, המלך, כשהוא נעדר מסעודת ראש החודש. זה היה מבחן, היעדרותו של דוד משולחן הסעודה. יונתן מציע ביניהם סימן במקום השיחה. שימו לב. יונתן ירה חץ. יונתן, הסברנו, כבר היה קלה מצוין, זאת הייתה התמחות שלו. אם החץ יפגע קרוב, והנער ירוץ ויחזור במהירות, אז הסימן יהיה, דוד ידע שהוא בטוח, וששאול לא רוצה להרוג אותו. קרוב? זה קרוב אל המשפחה, חזרה. אתה יכול לחזור הביתה. אם החץ יגיע רחוק, והנער ייאלץ לרוץ רחוק, או לא ימצא את החצים בעבור החץ הזה, אז התוצאה תהיה, ידע דוד שהוא בסכנה ועליו לברוח. הנה החיצים ממך והלאה. שימו לב. מה אומר, מה המשמעות של הביטוי הזה? ואם כה אומר לאלם, אלם זו מילה נרדפת לנער, הנה החיצים ממך והלאה, לך, כי שלחך אדוני. הכוונה כאן היא שדוד צריך לברוח רחוק רחוק, אולם החץ הוא ממנו והלאה, כלומר עבר גם את דוד, אבל המטרה היא בריחה. אבל למה בעצם לברוח? הכוונה היא שהחץ הזה לעולם לא ישיג את דוד, אלא הוא יהיה ממנו והלאה. גם אבא שלו, יש לנו פה רמז בביטוי, שגם אבא שלו לא יצליח להשיג את דוד. יש פה רמז גם של הסופר המקראי וגם של יונתן, שאפילו שהוא ינסה לפגוע בו, הוא לא יצליח. הוא יהיה ממנו והלאה. זה יהיה הסימן. הרבה פרשנים התעסקו בסימני החצים האלה, שהם מרתקים ומעניינים. מעניין יהיה לדעת, אתם יכולים בכיתה או בשיעורים בבית לצערנו, לחשוב איזה סימנים אתם נותנים אחד לשני. מה אתם מאותתים אחד לשני, והחבר הטוב שלכם יודע שהתכוונתם לזה. גם פרשנים רבים פה במקרא שאלו את עצמם, מדוע הציע יונתן את סימן החצים? למה דווקא את זה? למה לא לבוא באופן ישיר לדוד ולהגיד לו, אבא שלי רוצה להרוג אותך, או אבא שלי לא רוצה להרוג אותך? תחשבו לכם בדמיונכם, למה בני אדם בכלל לפעמים משתמשים בסימנים? אם זה מבט, אם זה סימן במילה, או סימן בתנועה, בשביל מה? מה אומרים הפרשנים על האירוע הגדול הזה? יונתן לא רצה להגיד בלשונו, בכל רם דברים רעים על אביו. זה נקרא לשון הרע, כלומר, שאני אומר דברים רעים על אבא שלי. ובכל זאת מדובר באבא שלו, כן? אל תשכחו שהנאמנות של יונתן אמנם לדוד, אבל במי הוא בעצם בוגד? הוא לא בוגד בעוד סתם בן אדם, הוא בוגד באבא שלו. לא פחות יקר לו. ולמרות זאת, נאמנותו גדולה יותר לדוד, ואת זה כבר אנחנו יודעים. ועל מנת להזהיר את דוד, הוא ייאלץ לומר דברים קשים על שאול. הוא הולך להגיד, אם השיחה היא עומדת להיות פנים אל פנים, האופן והתוכן של הדברים יהיה קשה מאוד על שאול. יונתן ירגיש מדובר בלשון הרע, שהוא אומר דברים רעים על אבא של. עכשיו עומדות בפניו שתי אפשרויות. לומר בגלוי, לדבר על אבא שלו שאול, שרוצה להרוג את דוד, או להשתמש ברמז, ושדוד יבין לבד. ואז יונתן נמנע מלדבר דברים רעים על אבא שלו. רמז החיצים שיונתן כל כך רצה, הוא במטרה לשמור על הכבוד של אבא שלו. כנראה רצה לצמצם ככל שניתן בדיבור בדברים קשים.
לכן בחר יונתן באפשרות הזאת של הסימנים ביניהם. בואו נראה מה קורה במבחן המעשה. עד עכשיו קבעו ביניהם יונתן ודוד את הסימנים, את ההיעדרות של דוד. ועכשיו מגיע הערב הגדול, ערב חג ראש חודש. בואו נראה מה קורה שם, מה ההתרחשות. שאול מבין בהתרחשות הזאת שיונתן בעצם בוחר צד. פסוקים כף דלד עד למד דלד. ויסתר דוד בשדה, ויהי החודש, וישב המלך אל הלחם לאכול, הגיע ראש חודש, הסעודה מתחילה להתקיים. וישב המלך על מושבו, כי פעם בפעם, אל מושבו הקיר, ויקם יונתן, וישב אבנר מצד שאול, ויפקוד מקום דוד, הכיסא של דוד ריק. ולא דיבר שאול מאומה ביום ההוא. בשלב הראשון שאול לא שואל דבר. כי אמר, מקרה הוא. חשב בראשו, טעות קרה. בלתי טהור הוא, כי לא טהור. והיא ממחרת החודש השני, ויפקוד מקום דוד בערב השני של החגיגות, של ראש החודש, שוב, כיסא דוד ריק. ויאמר שאול אל יונתן בנו, מדוע לא בא בן אישי גם תמול, גם היום, אל הלחם? שימו לב ששאול, כשהוא שואל את יונתן בנו, איפה דוד? הוא לא מכנה אותו דוד. מזלזל אמר לו, בן אישי, זה הבן של אישי, ההוא. לא היה אתמול, לא היה היום בסעודה, איפה הוא? ויען יונתן את שאול. נשאל דוד מימדי, עד בית לחם. דוד ביקש ממני להיעדר וללכת למשפחתו בבית לחם, ואני אישרתי לו. ויאמר שלכן, הנה כי זבח משפחתי לנו בעיר, והוא ציווה לי אחי, ואתה אם מצאתי חן בעיניך, אם עלתה נא ואראה את אחי, על כן לא בא אל שולחן המלך. הוא רצה ללכת ולראות את בני משפחתו, הוא לא ראה אותם הרבה זמן, ואני אמרתי לו, אין בעיה. אתה יכול ללכת למשפחתך? ויחרף שאול ביונתן. שאול מתעצבן. אני רוצה שנשים לב, לפני שאני ממשיכה לקרוא את הפסוקים, שהסופר המקראי לא מציין בשלב הזה האם רוח רעה נוחה על שאול או לא, כפי שהיה בפעמים הקודמות. כלומר, שאול צלול כאן לגמרי. שימו לב מה קורה בסצנה הזאת. ויחרף שאול, שאול כועס מאוד, ויונתן, ויאמר לו, בן נעוות המרדות. הלא ידעתי, כי בחור אתה לבן אישי, לבשתך ולבושת ערוות עמך. לא כי כל הימים אשר בן אישי חי על האדמה, לא תיכון אתה ומלכותך. שאול מבין שיונתן בחר בצד דוד. הוא מקלל אותו, הוא מגדף אותו. הוא מעליב אותו, אנחנו נעמוד מיד על הכללות, ואומר לו, תדע לך, כל עוד בן אישי חי, לא תהיה מלך, ולא תהיה לך ממלכה. ואתה שלח וקח אותו אליי, כי בן מוות הוא. אני אומר לך, אתה, לך תביא אותו אליי, כי הוא דינו מוות. ויען יונתן את שאול אביו. ויאמר אליו, למה יומת? מה עשה? יונתן מתעמת עם אבא שלו ואומר לו, מה הוא עשה שהוא צריך למות? ויתל שאול את החנית עליו להקותו. וידע יונתן, כי קלה היא מהם אביו להמית את דוד. יונתן מבין ברגע זה, חד משמעית, שאבא שלו שאול המלך רוצה להרוג את דוד. אין הססנות יותר. קם יונתן משולחן בחרי אף, יונתן קם כעוס, ולא אכל ביום החודש השני לחם, כי נעצב אל דוד, כי החלימו אביו. יונתן נמצא במצוקת עצב קשה, כי הוא יודע שאבא שלו רוצה להמית את דוד. האמת נחשפת.
אחרי כל התכנון והשיחה והרצון של יונתן להגיד לדוד, לא, אבא שלי לא באמת רוצה להרוג אותך, האמת יוצאת לאור. מגיע רגע האמת, סעודת ראש חודש. היעדרותו של דוד מהסעודה המלכותית עוברת בשתיקה. אבל ביום השני, כששאול מתעניין ושומע מיונתן, כפי שסוכם, באישורו הלך דוד לביתו, הוא כועס מאוד, הוא מאשים את יונתן ומקלל, ואומר לו, בן נעבת המרדות, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי, ואתה שלח וקח אותו אליי, כי בן מוות הוא. וכשיונתן מנסה להתווכח, המילים הקשות הופכות גם למעשים. ויתל שאול את החנית עליו להקותו, וידע יונתן כי קלאי מאים אביו להמית את דוד. ברגע שבו יונתן מנסה להרגיע את אבא שלו ולהבין למה הוא רוצה להרוג אותו, יונתן עומד גם הוא בסכנת מוות, ושאול מנסה להרוג את החנית, אותו עם החנית שלו. ואני מזכירה לכם, שום רוח רעה לא נחה על שאול בשלב הזה. הוא צלול לגמרי ויודע בדיוק בדיוק מה הוא עושה. מה הביטוי הזה בין אהבת המרדות שחוזר על עצמו וגם עלה בכמה סרטים ישראלים לא פחות מצחיקים ומעניינים ומשעשעים שהשתמשו בהם? בואו נבין מה אומרת הכללה הזאת כדי שתדעו כמה לא כדאי להשתמש בה. מדובר בכללה מקראית, בסדר? שבאה מספר המקרא, כמו שאתם רואים, איזשהו שיבוש של בן נערת המרדות, בן של ילדה או נערה או אישה שהיא מורדת. שאול מקלל את יונתן שהוא אומר שהוא בן של אישה מורדת, אישה שלא הולכת בתלם בעולם הקדום, נחשב לאישה לא טובה. ולכן להיות בן של אישה כזאת זו כללה. בואו נחשוב, האם כשקילל שאול את יונתן, נחה עליו רוח רעה, שוב השתלטה עליו? הפרשן המסורתי רדק תופס את שאול כמי שיש לו התקפים באים והולכים. כלומר, כפי שחשבו גם עבדיו, כפי שחשב יונתן, כפי שחשבו כולם, שמדי פעם שאול צלול ורגוע ופועל באופן מחושב, ומדי פעם נחה עליו רוח רעה, והוא פועל בחוסר שליטה רגעי. אבל הרושם שעולה מהפסוקים האלה לא כזה. נראה כי בפרק י"ט ואילך, כל הזמן יש בעצם כאילו רוח רעה על שאול, שמשיכה איתו לאורך כל הסיפורים הבאים. נראה כי הרוח הרעה שבאה עליו היא כמעט כל הזמן בעצם. היא איננה גורמת לו לפעול באופן לא רציונלי. אמנם מחלתו גורמת לו לסבול מפחד, ממחשבות תורדניות, אבל הפעולות שהוא נוקט הן פעולות רציונליות, מחשבתיות, לחלוטין. החשש שלו מדוד הוא חשש כנראה בצדק, מכיוון שאם דוד ימלוך, הוא עלול לפגוע במשפחתו. ולרעיון המרכזי הגדול של הפרק שדיברנו עליו בתחילה, היא הפרידה בעצם בין יונתן לדוד. פסוקים למד ה' מן בית. ויהי בבוקר ויצא יונתן השדה למועד דוד והנער קטון עמו. ויאמר לנער רוץ מצנה את החיצים אשר אנוכי מורה. סימן החיצים, אני מזכירה לכם. הנער רץ והוא יורה החצי לעברו. ויבוא הנער עד המקום החצי אשר ירה יונתן. ויקרן יונתן אחרי הנער ויאמר, הלא החצי ממך והלאה. ויקרא יונתן אחרי הנער, מהר החושה, אל תעמוד. וילקט הנער יונתן את החיצים, ויבוא אל אדוניו. יונתן, כפי שקבעו, יורה את החיצים רחוק, שולח אומנם את הנער, אבל גם מחזיר את הנער ומשלח אותו. והנער לא ידע מאומה, הנער הזה לא יודע כלום. אך יונתן ודוד ידעו את הדבר. ויתן יונתן את כליו אל הנער אשר לו ויאמר לו, לך, הווה העיר. הנער נשלח לעיר. הנער בא, ודוד קם מאצל הנגב. הוא מהמקום הסתתרות שלו מתרומם, ויפול לאפיו ארצה. אנחנו נשים לב עכשיו לפרץ הרגשות המטורף,
בין יהונתן לדוד. דוד נופל ארצה, וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש אל רעהו, ויבכו איש אל רעהו, עד דוד הגדיל, דוד עוד מוסיף ומוסיף. ויאמר יהונתן לדוד, לך לשלום. אשר נשפענו שנינו אנחנו, בשם אדוני לאמור, אדוני יהיה ביני ובינך ובין זרעי ובין זרעך, עד עולם. הפרידה הקשה בין דוד ליהונתן. בסופו של דבר, דוד ויהונתן הצליחו להיפגש פנים אל פנים. ברגע האמת לא היה אף אחד בשדה, מלבד הנער שיהונתן שלח מיד לביתו, ודוד ויהונתן נפגשו. שיחתם מלווה בהמון המון רגשות. דוד קם, נופל לפיו הארצה שלוש, משתחווה שלוש פעמים, הם מתנשקים, בוכים, דוד מגדיל, עושה יותר. ואז יהונתן אומר לדוד, לך לשלום, ומזכיר לו את השבועה ביניהם, נשבענו שנינו אנחנו, בשם אדוני לאמור, אדוני יהיה ביני ובינך ובין זרעי ובין זרעך עד עולם, אתה תשמור על הזרע שלי לעולם. בהמשך נלמד שפרידתם הייתה פרידה ארוכה מאוד, וכמעט ניתן לומר שזו פרידתם האחרונה עד מותו של יהונתן. בסיפור שלנו יש אותות, ובסיפור מלחמת ישראל ובפלישתים, כשיונתן ונערו עלו לבדם, בואו נראה קצת מידע על זה, על ברכת הלבנה, אנחנו קצת נלמד מה עושים בראש חודש, זה הזמן שמתרחש הסיפור שלנו, ראש חודש הוא זמן שבו מסתתרת החמה, השמש מסתתרת, והחושך הוא על העולם כביכול. בתום התפילה נוהגים לקרוא פרק תהילים, שיש בו את הביטוי דוד מלך ישראל חי וקיים. למה? למה שילבו את הפסוק הזה בתפילה של ראש חודש? הסיבה שזה שולב בקידוש הלבנה, כנראה להזכיר לנו את הסיפור הזה שראינו כאן, שדוד נמצא כאן בתקופה חשוכה מאוד, וללא כל מוצא או מרגוע הוא לחוץ כל הזמן מזה ששאול רוצה להרוג אותו, אבל הוא מקבל כאן עידוד מחבר נפש שלו יהונתן, שנותן לו תחושה שלמרות כל הקושי והייאוש, דוד עוד עתיד לגדול, להעיר ולמלוך. זה חי וקיים. זה ככה ידע כללי. בואו נסכם את הפרק. ראש חודש, כמו שעולה, הוא יום חגיגי, שבו כל, כמו כל חג, יש סעודה משפחתית. גם משפחת המלוכה מתכנסת. שאול מבהיר ליהונתן את משמעות הנאמנות של הדוד, שבמידה והנאמנות שלו תמשיך, לא יהיה ליהונתן מלכות. בפסוקי השיחה הקשה בין שאול ליהונתן בנו, חוזרת המילה בן שש פעמים, מילה מנחה, שתפקידה להראות את עוצמת התחושה של הבגידה שחש שאול מהבן שלו, יהונתן. במהלך הפרק אנחנו גם רואים כינויים קשים וכללות בין אהבת המרדות, בין מוות. המילה בן מהדהדת השאלה הקשה, בן של מי אתה? לאיזה שושלת אתה נאמן? אני נותנת לכם עוד כמה רעיונות לחקר שמזמן לכם הפרק, ואתם מוזמנים לעשות את זה. מעניין יהיה לערוך השוואה ומחשבה על נושא הזבח בכלל. הזבח המשפחתי בבית לחם, שמשמש בסיפור הזה כיסוי, הסתתרות, להיעדרות של דוד מסעודת החודש, ובשמואל א', כן, פרק א', ובסיפור כיסוי נוסף, כששמואל הולך להמליך בסתר את דוד בפעם הראשונה, אדוני אומר לו להשתמש בסיפור של זבח כשהוא נעדר משאול, על מנת להגן עליו. ואמרת, לסבוח לאדוני באתי. יהיה מעניין לבדוק למה משתמשים בזה בשביל להסתתר. הרעיון נוסף לבדיקה, אפשר לבדוק את נושא הרגישות הזה בפרק. כאן מדובר באירוע נדיר מאוד בתנ"ך ובמקרא. כידוע, הסופר המקראי ממעט להשתמש ברגשות. אהבה יופיע כאן שלוש פעמים. עצב, חרון אף, כלימה. נמצא גם גילוי פיזי, כן? מתנשקים, בכי, דוד הגדיל. בואו תבדקו אתם כמה משתמשים בתנ"ך ברגשות, ואם בכלל, אולי רק כאן. אנחנו נסיים את הפרק המעניין והמרתק הזה, הגדוש רגשות, כמה דקות מתוך חדשות התנ"ך של באדיבות כאן 11. אני מודה לכם על ההקשבה ושהייתם איתי.
ניפגש בפרק הבא. להתראות. בואו נחזור לדוד. איך העם מקבל אותו אחרי הניצחון האדיר הזה? העם משוגע על דוד. תראה את הכותרת בכנען היום. היכה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו. כמה ששאול הרג, דוד הרג הרבה יותר ממנו. וזה גם הפך לשיר פופולרי שכל אנשים שרו. את שאול זה ממש מעצבן. הג'ינג'י הזה גונב למלך את כל התהילה. פעמיים הוא זורק את החנית שלו על דוד, ופעמיים דוד מתחמק. מזל או כוח עליון? לגמרי כוח עליון. זה רק גורם לשאול לסנוע אותו עוד יותר. אבל בניגוד לפאפה המלך, יונתן, הבן של שאול, דווקא ממש מתחבר לדוד. יונתן לא היה דומה לאביו. כששאול היסס, יונתן פעל. איש אציל יונתן, הוא היה יכול היה להיות מלך מצוין. כל אחד היה רוצה חבר כמוהו. תראי מה כותבים עליו ועל דוד. נפש יונתן נקשרה בנפש דוד, ויואבו יונתן כנפשו. ברית של גברים. זה מביא לשאול את החלסטרה, וכדי להיפטר מהמטרד הג'ינג'י, הוא מציע לדוד להתחתן עם מיכל, ביתו. אבל נצרף תנאי על הוול. אין חפץ למלך במוהר, כי במאה עורלות פלישתים. זאת אומרת, לא מעניין אותי כסף לנדוניה. אם אתה רוצה להתחתן עם מיכל, תהרוג 100 פלישתים ותביא את העורלות שלהם. איך? צביקה, שאול מנסה להגעיל את דוד למוות? לא. הוא בונה על זה שדוד יארג בקרבות האלה שבהם ינסה להשיג עורלות פלישתיות. אבל זה לא הולך, כי דוד חוזר עם לא פחות מ-200 עורלות. אז עכשיו שאול תקוע גם עם דוד וגם עם 200 עורלות. מה הוא יעשה עם 200 עורלות? יותר חשוב מה הוא יעשה עם דוד. דבר ראשון, הוא צריך לקיים את ההבטחה. דוד ומיכל מתחתנים, קבלי את ההזמנה לחתונה. אבל השנאה רק גוברת, ושאול משתף את יונתן במזימה חדשה. אבל יונתן חבר של דוד. נפשו נקשרה בנפשו. אז למי הוא נאמן? לדוד או לאבא שלו? אני נקרעת רק מעצם המחשבה. בדיוק ככה גם יונתן. אבל בסופו של דבר הוא מוצא פתרון דיפלומטי. הוא מזהיר את דוד, ובמקביל הוא מנסה לשכנע את אבא שישחרר. אל יחטא המלך בעבדו בדוד, כי לא חטא לך. ולמה תחטא בדם נקי להמית את דוד חינם? רגע, יונתן הוא הבן של שאול. מה שאומר שלפי הספר הוא המיועד להיות היורש. אמור להיות לו אינטרס להיפטר מדוד כדי למלוך בעצמו, לא? זה אותו דוכחה כמה חזק הקשר ביניהם. וכששאול שוב מחליט להרוג את דוד, גם הבת שלו, מיכל, מצילה אותו. היא עוזרת לדוד לברוח דרך החלון. ואבא שאול, מה זה כועס? למה ככה רמיתיני ותשלחי את אויבי וימלט? מיכל פשוט מחרטטת אותו. הוא אמר, אליי שלחיני למעמיתך. אבא, הוא איים שהוא יהרוג אותי. אבל זה לא נגמר כאן. גם יונתן ממשיך להתאמץ להציל את דוד. הוא שולח אותו להסתתר בשדה בזמן שהוא מברר מה המזימה הבאה של אבא שלו. כשהוא מבין ששאול לא מתכוון להרפות, הוא פוגש את דוד בשדה ואומר לו שכדאי שישאר מתחת לרדאר. כלומר, להיעלם. וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו. נקרא להיעלם, צביקה. אין לנו זמן לבכות. דוד חייב לברוח. שאול רודף אחריו באובססיביות.